שלום חברים, דניאל כאן, לי אוהבת סוסים. וגם פיני! שזה דוד של... בן דוד. אוקיי, רגע, לאן צריך ללכת? ראיתי. אולי שיט, יורים בי, אל תבוא פיני, אולי שיט! אל תמות! אל תעז למות! לי, כשאני אומר לך לעצור, אז תעשי פה. אבל... יש לי ניסיונות בגלקסי, לאבא שלי יש גלקסי. מה זה משנה? אוקיי, אני פה. אוקיי, אני עף למעלה. תביא את המוד סלפי, אין לי כוח. לא צריך לי. תפסיקי ככה. זה רק 15 דקות ופחות. כואב לי היד. זה מה שקניתי? כן, וגאס 2. איך לא משחק פיני? זה כמו מה, זה... לי תעשרי. גוסט ריידר כל הדבר. תביא את המוד טוב, סלפי. חזרנו. הייתה רק תקלה. מות. לא לעזור. טוב, רגע. אני רק עושה את הצרכים שלי. תעשה את הצרכים שלך. לכך שאתה מביא לי כבר. רגע, אני אשב. אוקיי, סיימתי. ידיים. אוקיי. אוקיי, אני הולך עכשיו. מי לעזאזל פוצץ את זה? וואי, איפה החיילים שלי? אני לא יודע. הנה. יש לו סמוק. סמוק דני, מוד סלפי מתקי. לי. רק סרטון. כואב לי היד. הרגו אותי. פיני הרגו אותי. מה? או שאני אקום ואקח לבד. מה שאתה רוצה. די לי, אני רוצה לצלם סרטון.